שלום ילדים יקרים, ירמיהו הנביא פרק מ'. פה נלמד שנבוזרדון בא לירמיהו הנביא והוא אמר לו, תבחר איפה שאתה רוצה ללכת. אם אתה רוצה ללכת לבובל איתי, ואני אדאג לך לבובל, או שמה שאתה רוצה אני אעשה לך, או שאתה רוצה ללכת לארץ ישראל וגדליהו, בן אחיקום הוא יהיה מושל, והוא ידאג לך. ירמיהו חוזר לארץ ישראל, אל גדליהו, שם מתקבצים יהודים שברחו מהכזדים והתחבאו בשדות שהיו רחוקים, או שהם ברחו לכל מיני ארצות ליד. כולם מקבלים שדות קרמים ומאבדים אותם, כמו שציווה המלך נבוכדנצר. יוחנן בן קורח מזהיר את גדליהו, לא כדאי לך, תיזהר מאוד מאוד, יש פה את ישמעאל בן נתניהו, הוא רוצה להרוג אותך, תיזהר. גדליהו דוחה, אין מה לפחד. בוא נשמע, בוא נראה את הדברים האלה בפנים. הדבור אשר אויו לירמיהו מאיס אדוני. היא הנבואה שכתובה בעצם בפרק מבייז, פוסוק זין, ועכשיו בעצם מספר מה קרה לירמיהו, ואת הסיבה של הנבואה שאנחנו נלמד בעזרת השם בפרק מבייז, פוסוק זין. אחר שלחו יסוי נבוזרדון רב תבוכים מן אורומו, אחרי שנבוזרדון שלח להביא אותו בעצם, אחרי שלקח נבוזרדון לבובל את אנשי יהודה, הוא קשר אותם באזיקים, וירמיהו הלך איתם ביחד, הוא התחיל ללך איתם ביחד כי הוא ריחם עליהם, הוא היה לב מאוד מיוחד, הוא מאוד אהב את עם ישראל. אחרי שבעצם שהוא שלח נבוזרדון רב תבוכים מן הרמה, כשהוא לקח אותו בעצם איתו, והוא עשו בו אזיקים, והוא קשר גם את עצמו לאזיקים כמו עם ישראל, כי הוא לא יכל לסבול, והוא הגיע לעיר רמה. בסויך כל גויל גולוס ירושלים ויהודו המוגלים בו ולו, הוא הלך יחד עם אלה שהתחילו ללכת ככה לגלות, והוא אפילו בעצם הוא רצה להרגיש את הסבל שלהם. ויקח רב תבוכים לירמיהו, נבוזרדון הוציא את ירמיהו מהשאר הגולים ומתוך האזוקים, מתוך האלה, ויאמר אלוב, ונבוזרדון אמר לו, למה אתה נמצא בצרה שלהם? למה אתה הולך איתם לבבל? למה אתה קושר את עצמך באזיקים? הרי אתה בעצמך אמרת להם את כל הדברים האלה שקורה להם עכשיו. אתה אמרת את כל זה. אתה אמרת, ובשם מי אמרת את זה? אדוני אלוהיך. הרי הקדוש ברוך הוא, אתה קראת בעצם להם לחזור בתשובה, ולא רצו, נכון? השם אלוהיך דיבר אסורו אזויס. הרי הקדוש ברוך הוא בעצם תכנן פה, דיבר את כל הנבואה, את כל הדברים הרעים האלה שקורים, אל המקום הזה, על יהודה ועל ירושלים, והנבואה התקיימה. אם ככה, על מה אתה עצוב? ויובי, והקדוש ברוך הוא הביא עליהם את הפורענות הזאת, ויעש אדוני כאשר דיבר, השם אמר, מה שהוא אמר ככה היה, כי חתוסם לאדוני, בגלל שלא קיינתם את המצוות התורה, ולא ישמעתם בקוי אלוהי, ולא שמעתם בקול שלו שהוא אמר לכם, שאם אתם תיכנו לבבל, לא תיקחו, ייקחו אתכם לגלות, ויהיו לכם הדבור הזה, לכן בא אליכם כל הדבר הזה, אז למה אתה עצוב? והטוב, ולכן עכשיו, הנה, תחתיכו היו מנו הזיקים, אשר על ידיך, הנה אתה רואה, פתחתי לך את הזיקים, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה משוחרר. אם טוב בעיניך לבוא איתי בובל, אתה רוצה לבוא איתי לבובל? אין בעיה. בואי ועושי מסייני הולכו, אתה יכול לבוא ואני אשגיח עליך, נשמור עליך ואני אדאג לכל מה שחסר לך. ואם רע בעיניך לבוא איתי לבובל, אם רע לך, אתה לא רוצה לבוא איתי ליחד לבובל, אתה רוצה להיות בארץ ישראל, חדול, אל תלך איתנו עוד ותחזור לארץ ישראל. ראי, אומר נבוזרדון ירמיהו, תראה, כל אורס לפניך, כל הארץ עומדת לרשותך. לבחור איפה שאתה רוצה להיות, אל תוי ואל היושור בעיני חול הולכס שומו, ותבחר לך ללכת איפה שאתה רוצה, אתה יכול ללכת שם, לך, לך ונראה לך מה בעצם מה שאתה רוצה, איפה שנראה לך. ואוידנו לא יושוב, עדיין ירמיהו לא החליט לחזור לארץ ישראל, ונבוזרדון אומר לו, אינכו יכול, אתה יכול לחזור בעצם. והוא אומר לו, ושובו אל גדליהו בן אחיקום, אתה יכול לחזור לארץ ישראל, ותחזור לגדליה בן אחיקם בן שופון, אשר יפקיד מלך בובל בהורי יהודו, שמלך בובל יפקיד אותו, שהוא יהיה אחראי על הרי יהודה, המלך כזה, ושב איתו בסוי חום, תשב איתה גדליה, ידאג לך ויפנס אותך, שב איתו בתוך העם. אוי אל כל הישו בעיני חולו לך, אם אתה רוצה לא להיות עם כולם, אתה רוצה להיות לבד בארץ ישראל, תבחר כרצונך מה שאתה רוצה. ויתן לוי, ורב הטבחים נתן לרמיהו, רב טבחים, בעצם נבוזרדו נתן לו ארוחו, ומסעיס, הוא נתן לו אוכל ומתנות, מסעיס זה מתנות, וישלחיו, הוא נפחד ממנו לשלום, ובמחילתא כתוב שירמיהו לא רצה לעזוב את הגולים, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, תחזור לגדליהו בן אחיקום, אתה צריך להיות עם ירושלים. ויבוא ירמיהו לגדליהו בן אחיקום, ירמיהו הלך לגדליהו בן אחיקום, הוא הגיע אליו, שהוא היה בעצם במצפוסו, הוא היה בעיר, באזור שבט בנימין, קראו לזה מצפוסו, וישב איתו בסוי חום הנשורים בורץ, הוא ישב איתו ביחד בתוך העם, שרובם התקפצו במצפה, אצל גדליה, שהוא היה ממונה מטעם המלך בובל, על כל מי שנשאר בארץ.
וישמעו כל שרי החיילים אשר בשדה, כל שרי החיילים שהיו בשדה המפקדים, שברחו מהערים, מהכסדים, כל היהודים שהתחבאו בשדות, אימו ואנשיהם, כולם שמעו את הבשורה, כי הפקיד מלך בובל את גדליהו בן אחיקום בארץ, שמלך בובל הפקיד את גדליהו בן אחיקום, שהוא יהיה הממונה על ארץ ישראל, וכי הפקיד איתו אנשים ונשים וטוף, והוא השאיר איתו אנשים, נשים וטף, ומדלס אורץ, מעניי הארץ, מאשר לא יוגלו בו ולא, שלא הלכו נבוכד רצר, לא לקח אותם לגלות, אלא השאיר אותם בעצם שם בארץ, בעצם השאיר אותם בארץ כדי לעבוד את הזדות והקרמים, ויבואו אל גדליהו המצפוסו, השרי החיילים המפקדים והחיילים עצמם שהתחבאו בשדות, הם באו לגדליהו למצפו, ובעצם ששם ישב, מי היו השרי החיילים האלה? וישמואל בן נסניהו, ישמואל בן נסניהו, ויוחנן ויוינוסון בני קורח, וסרויו בן תנחומס, ובני איפי הנטויפוסי, וזניהו בן המאחוסי, אימו ואנשי. הם, ישמואל בן נסניהו, יוחנן ויוינוסון, בני קורח, סרויו בן תנחמס, ובני איפי הנטויפוסי, וזניהו בן המאחוסי, הם יחד עם החילות שלהם, כולם באו לגדליהו. וישוב עליהם גדליהו בן אחיקום בן שופון ולאנשיהם לאמור. ככה הוא נשבע להם, הוא נשבע לכל אלה. אל תראו מעבוד הכסדים, אל תפחדו לעבוד את הכסדים, מחשש שהתנקמו בכם על זה שהייתם חיילים וברחתם לשדות ולא נכנעתם להם, אל תחששו. שבו בארץ ועבדו את מלך בובל, תמשיכו להישאר בארץ ותקבלו את השדות הכרמים, לעבד אותם בשביל מלך בובל כמו שהוא ציווה, ויטב לכם, ואז אתם תקבלו את החלק שלכם למחיה, ולא יקרה לכם שום דבר רע. ואני וגדליהו, הנה אני יושב במצפו, אני יושב בעיר מצפה שבחבל בנימין, ובעצם אני מנהל את כל ענייני ארץ ישראל, ואני לעמוד לפני הכסדים אשר יבואו אלינו, שיבואו הכסדים והם ירצו כל מיני דברים, אני גדליהו, אני אנהל את המסע ומתן, אני אדבר איתם, ואני אחראי שלא יקרה לכם שום דבר רע. ואתם יספו יין, לך תבצרו ענבים ותעשו מהם יין, וקיץ, ותעשו כמה פירות שקוצרים בקיץ, ואוכלים מהם את כל השאר מייבשים, ושמן, תיקחו זיתים, תעשו מזה שמן, חלק מהם, ושימו בכליכם, תשימו כמה שאתם צריכים גם לעצמכם, גם למלך בובל, גם לעצמכם, לחילות שלהם, גם מה שאתם צריכים לעצמכם, ושבו באוריכם אשר תפסתם, תשבו בכל הערים שלכם, שכל אחד יכול, כל הארץ עזובה, כל אחד יכול להתיישב איפה שהוא רוצה, ושם אתם תחיו ותעבדו בשדות ובכרמים, כמו שציווה מלך בובל. וגם כל היהודים אשר במויוב, וגם כל היהודים אשר, אלה שברחו, באותו זמן שנבוכדנצר כבש את יהודה וירושלים, ואשר במויוב, כל אלה שנמצאים עכשיו במויוב ובבני המוין ובאדוים, בבני המוין, בשטח שלהם ובאדוים, ואשר בכל הארצות, אלה שנמצאים בכל הארצות שנמצאים ליד ארץ ישראל, שמו כי נוסן מלך בובל שהריס יהודו, כולם שמו שמלך בובל השאיר קצת אנשים ביהודה, והוא לא לקח את כולם לגלות, וכי הפקיד עליהם את גדליהו בן אחיקום בן שופון, והוא עשה אותם שהוא יהיה ממונה עליהם על כולם, וישובו כל היהודים מכל המקומים הזה שנתחו שום, כל הגויים, יהודים שברחו מהחיילים של הקסדים, כולם בעצם ויבואו ארץ יהודו אל גדליהו, הם באו, חזרו בחזר על ארץ יהודה לגדליהו, שהוא היה המצפוסו, שהוא היה במצפו, כל אחד קיבל שדות כרמים ואיבל אותם, ויאספו יין וקיץ הרבה מאוד כמו שהוא אמר להם, הם מהפירות האלה שכבר היו מבושלים, הם אספו מזה ענבים, יין בעצם מענבים, וקיץ זה פירות של קיץ, הרבה מאוד, הרבה הרבה פירות. ויוחנן בן קורח וכל שרי החיילים אשר בשדה, יוחנן בן קורח, כל המפקדים של החיילים היהודים שקיבלו שדות ואיבדו בהם, באו, בעצם עבדו בהם, באו אל גדליהו המצפוסו, בואו אל גדליהו המצפוסו, הם באו להזהיר אותו שיזהר מישמואל בן נסניהו שהוא רוצה לבוא להרוג אותו. והם אמרו אלו והם אמרו לגדליהו, היודע תדע כי בעלים מלך בני המוין שולח את ישמואל בן נסניהו לעקוסכו נופש? אתה יודע שבעליס מלך בני המוין הוא שלח את ישמואל בן נסניהו לעקות אותך, להרוג אותך, ולכן כדאי לך אתה ותצווה להרוג אותו, כתה עכשיו כמו מלך. ולא יאמין להם גדליהו בן אחיקום, אבל גדליהו לא נזהר ממנו, והוא לא האמין להם. ויוחנן בן קורח אמר לגדליהו בסיסר, יוחנן בן קורח אמר לגדליהו בשקט, ככה הוא אמר לו, כשאף אחד בעצם לא הקשיב במצפו, לאמור שם במצפו, והוא אמר לו ככה, הילכונו והכס ישמואל בן נסניהו, בגלל שהוא רוצה להרוג אותך, אתה רוצה שאני אלך להרוג אותו? כי הוא רוצה לשלוט במקומך, הוא רוצה להיות המלך במקומך.
ואיש לא ידעו. אף אחד לא ידע שהרגתי אותו, כי אף אחד לא שומע מה אנחנו עכשיו מדברים. לא מייקקו נפש, אחרת הוא ירוג אותך. אם אנחנו לא נרוג אותו, אז תדע לך, הוא ירוג אותך בסוף. ידעו. ונופו יצאו כל יהודו הנקבוצים אליך. בגלל שאתה מנית, מונית, בעצם נבוזרדון, נבוכד נצר, הוא מינה אותך להיות המושל, לנהל את העניינים של ארץ ישראל, ועובדו של ארץ יהודו. ואם אתה תלך, ירגו אותך, לא תישאר מיהודה שום דבר. והם גדליו בן אחיקם ליוחנן בן קורח. גדליו בן אחיקם אמר ליוחנן בן קורח שהוא רצה לעזור לו ולכת להרוג את ישמעאל בן נסניו. אל תעשה את הדבר הזה, אל תהרוג את ישמעאל בשום פנים ואופן. כי שקר אתה דובר אל ישמעאל, אתה מדבר שקר על ישמעאל, וישמעאל בכלל לא רוצה להרוג אותי, ובכלל לא מגיע לו למות. אפילו שהוא רצה כן, אבל מה קרה באמת? מה הוא עשה בסוף? למרות שאתם יודעים, אבל בדיוק מה היה, זה נלמד בפרק מ"א, להתראות ולהשתמע בפרק מ"א.